היי חברים, מקס עושה כל מה שיכולה בשביל להיות אפילו יותר אקולוגית וירוקה. הסברתי להם שהם לא יכולים לעשות את התהליך הזה בלי לקבל את תו הויגן פרנדלי. והם הסכימו איתי! אז יאללה, בואו ניכנס להם למשרדים. הדבר הראשון שאנחנו בודקים הוא שהחברה לא פוגעת בבעלי חיים ובסביבה. איתנו חני שתספר לנו לפעילות שלהם. חני, מה אתם עושים פה? חברת מקס, גוף פיננסי עצמאי שנותן מגוון פתרונות. אז בי שטויות, אתם פוגעים בבעלי חיים? תודה רבה! פחי מחזור! עוד מחזור! ועוד מחזור! סוללות! הדבר הבא שאבדוק, מטבחון! אני לא מבין למה הם חושבים שהם יקבלו תו ויגן פרנדלי אם אין להם חלב סויה. חלב סויה פה. דבר שלישי, ריהוט וציוד משרדי. סינתטי. סינתטי. רגע. סינתטי. סינתטי. והחלק האהוב עליי, חדר האוכל. והיום זה לא סתם יום, היום זה יום שני. ואתם יודעים מה זה אומרת? מיטלס מנדי! בוא נראה מה יש להם להציע. יופל השיפוט טופו. טעם. מכיר את מלך הפלאפל? זה חציל. וואלה, מקנה בעובדים. איזה כיף שמקס הצטרפו אלינו, ופשוט משמח לראות שלחברות הגדולות במשק אכפת מהעובדים שלהם ומהסביבה. רוצים גם שהחברה שלכם תהיה מסומן בתא ויגן פרנדלי? השאירו פרטים למטה.